בסוף הצילום חיה השתנו לנצח. הייתה לי הרגשה שמישהו מתחבא מאחורי תיבת הדואר. מצאתי לי יריב! כל חיי ביליתי בלגרום בכאב, ואז בחלוני פתאום הופיע אויב. כן, יש מישהו בחיי שמנסה אותי להשמיד, אבל הכל לטובה, כי יש לי אויב מושפע. הדוק רב בינינו איכותי, יש לו כובע בלי בגדים, תגידו לי זה לא אויב מדהים? כן, יש לי אויב מושבע. נמה, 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 נמה